Mahomed. Par contre, non. מקשים. טוב, מי עכשיו? איך קוראים לה? הזוג הזה שהיו פה, שאמר ששכח את השם שלה, איריס. לא, איריס כבר היה, אז מי עוד? מי חסר? לפני השמן. לפני השמן, מי היה? סתכל בדף, בדף. הוא ישנו בדף. נו? בוא, אני רוצה שתספר לי. איך היה? איך נהנית? אה? היה כיף חיים. היה כיף חיים. מתי אתה חוזר עוד פעם? יחזור עוד מלא. אבא, הוא נהנה חבל לך על הזמן. ואיזה טייס משנה הוא. וואו.